דניאל התעקש על זה, אתה יודע, הייתה ישיבה, הוא אמר, לא, אנחנו בצהוב, מוטי דניאל, המנכ״ל. יוצאים לדרך כדור ראשון של מורן רוד, וברור שהרבה מאוד מאוד תלוי במורן רוד במשחק הזה, הברומטר. יותר פנימה, כמו שפיני גרשון היה אוהב לעשות תמיד, אבל לפעמים אין לך את הכלים האלה במיוחד נגד מכבי. מכבי תוקפת, הולכת חזק מאוד עד הטבעת, כדי... לבושטיין שישה גביעי מדינה עם מכבי תל אביב. בלו מקבל את זה. עושה את כל הדרך עד הסוף, דיוויד בלו. לואיס עכשיו עובר את בלו, הולך עד הסוף, ועושה נקודות יפות. ועכשיו ארוש ייכנס בחולון. ארבע רצופות. שומרים עליו שני שחקנים. הנה שחורציה, ניטיס מגיע וגומר את זה. זורק לשלוש נקודות, וקולע. שעה גדולה של לואיס. הזריקות שלו ממש לא ברורות, אבל שעה... הנה ארוש עם הספסוב הזה. וואו! סל ועבירה! זהו שלום יאו שהגיע מהליגה השנייה מכפר סבא, אם אתם שואלים במקרה, ראיתם איזה סבסוב, איזה... ושלוש... נכנס. שתיים, רק שתיים. שתיים, אבל... שתיים ו... אוחיון. חולון באזורית, אבל אף שופט לא ישחוק לסוף השלוש שניות. וואו! שתי לשלוש נקודות. לשעה הראשונה של מכבי. סליבן רץ איתו. אליהו חוטף את הכדור הזה, אבל מה, ברגל? וואו, אתה יודע מה קרה לסופו? סופו שם נפל לא טוב על הפרק. אוי ואבוי, אוי ואבוי, זה נראה רע מאוד עכשיו. זה נראה רע מאוד על הברך, זו הברך הפצועה. תשמע, מכבי לוקחת סיכון כבר חודש וחצי עם סופו. וואו, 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 זה נראה לא טוב. אתה יודע, מסה כזאת נוחתת על הפרקט, הוא תופס את הראש. זו הברך הפגועה שלו. כן, כן, וואו, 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 לא נראה טוב, מסכן, בואו נראה את זה רגע. הוא נתקל במורן רוד, נתקל במורן רוד ונופל על הברך. גלגל את זה פנימה להנדריקס. אוחיון זורק מהפינה, וקולע שלוש נקודות. וואו. אם יש פינה של אוחיון... שולח קדימה את מיטשל. ושלוש נקודות, בפנים סמית. אנחנו לא נתאהבו בסטטיסטיקה של מכבי ב... לואיס, נותן ולוגע. מלא תדלי. בדיוק. איזה מהלך יפה של אליהו. שעשוע לא נותן. עכשיו מורן לשלוש נקודות. נכנס לו. נכנס לו. רואה את ה-13. עד שמיר מאמין. בלו. זורק. וואו. עולה, איזה סל יפה של בלו. חיון על יופי מליהו. טיים או שתיים? שלוש נקודות. דיוויד רוצה שם. מיותר לראות את התמונות האלה. הנה בא בלו. סוגר עניין כאן, אם זה לא היה סגור עד עכשיו. הנה לנגפורד יטייל כל הדרך לעוד דנק אחד. שוב 20 הפרש. חולון כבר עם 21 עיבודי כדור. לנגפורד. פוגע. בורשטיין. זה נגמר, 91-70, מכבי תל אביב, בגמר מול מכבי ראשון לציון, יום חמישי, 8:30, כאן בהיכל נוקיה.